אנחנו נמצאים שעות ספורות לפני כניסת יום הכיפורים. נקדיש את השיעור לרפואתם של מורי ורבי רבי שלום מאיר בן עליזה, לרפואת מרדכי בן שרה, לרפואת ברק יצחק יעקב בן אביבה, משה ישראל בן רחל, יצחק בן פנינה, מרת דבורה, שיינדל בת יתקה ופנינה בת רחל. אנחנו נמצאים כאמור כמה שעות לפני כניסת יום הכיפורים. מגיע היום הגדול שבו הקדוש ברוך הוא מכפר על עוונותיהם של ישראל, כמו שנאמר, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. לפני שניכנס לעסוק בנושא שקשור לעבודת יום הכיפורים, הייתי רוצה ברשותכם לפתוח בדברי הלל והודאה לקדוש ברוך הוא. כתוב בחז"ל הקדושים שהימים האלה הם, חוץ מזה שהם ימי תשובה, חלק מהתשובה אדם עושה, הוא גם מודה לקדוש ברוך הוא, ומתוך ההודאה הוא מגיע לתשובה. ברגע שהוא מודה לקדוש ברוך הוא על רוב טובו, הוא גם חושב כל הזמן כמה הקדוש ברוך הוא השפיע עליו, ואיך יכול להיות שמרוב ההשפעה שהקדוש ברוך הוא השפיע עליו הוא התנהג כלא כפי שצריך. ברוך השם, בימים האלה יצרה כרך נוסף מסדרת נעימות יומרו על סוכות, בעזרת השם מיד לאחר יום ראש השנה יצא לאור כרך חדש, ועל זה אני רוצה לקיים את המצווה של יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם, וירוממו בקהלם ובמושב זקנים יעללו, על הזכות הזאת שברוך השם יצרה כך נוסף לגדל ולרומם כבוד שמיים, ובעזרת השם נזכה שהספר הזה יתקבל, יעלה על שולחן מלכים, ובעזרת השם היא תרבה הדעת בקרב עם ישראל, ונזכה בחג הזה בעזרת השם לשבת כולנו בסוכת אורו של לוויתן. אנחנו נמצאים כאמור כמה שעות לפני כניסת יום הכיפורים, והייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת שקשורה ליום הכיפורים. הרמב״ם בהלכות תשובה בפרק ב' כותב, אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, מכל מקום אומר הרמב״ם, בעשרה ימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים היא יפה ביותר ומתקבלת מיד, שנאמר, דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב. דהיינו, כל רגע, בכל שעה שאדם חוזר בתשובה, התשובה מתקבלת. זה לא משנה אם זה נעשה בג' בחשוון, או זה נעשה במועד אחר. מתי שאתה עושה תשובה, התשובה מתקבלת. אבל, כותב הרמב״ם, שישנם זמנים מסוגלים יותר, והזמן המסוגל יותר לתשובה, כותב הרמב״ם, הוא 10 ימי תשובה. זה הזמן היותר מסוגל לעבודת התשובה, וכמובן שהיינו רוצים לדעת למה, מה יש דווקא בתקופה הזאת שהיא מקובלת ביותר. אם אתה אומר שתשובה בכל עת מתקבלת, אז מה יש בזמן הזה שהתשובה מקובלת בה ביותר? כדי להסביר את הדברים, הייתי אולי רוצה לפתוח, הרמב״ם מביא פסוק. הפסוק שמביא הרמב״ם הוא פסוק שאומרים בני עדות אשכנז בתעניות ציבור, דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב. ההמשך של הפסוק, יעזוב רשע דרכו וישאב אין מחשבותיו, וישוב אל השם וירחמהו ואל אלוקנו כי ירבה לסלוח. אז הפסוק הזה מסמל על פי הרמב״ם את עבודת התשובה של הימים האלה, שהקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, ויודע הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, אז התשובה מרוצה היא ביותר. העניין של הפסוק הזה מופיע בכמה וכמה מקומות בש"ס. הראשון שבהם הוא בגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח, שם אומרת הגמרא שהימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים התשובה מקובלת ביותר, זה אחד. המקום הנוסף שמופיע הגמרא הזאת נסובה סביב סיפור שקרה עם מנשה המלך. אני מביא את הסיפור הזה למרות שהיינו צריכים להקדיש לזה שיעור בפני עצמו, אבל אני רוצה להוציא מכאן איזושהי נקודה. הגמרא במסכת יבמות, דף מ"ט עמוד ב',
מספרת, מנשה המלך ובנו של חזקיה המלך. חזקיה המלך, כידוע לכולם, לא רצה להקים בית. הוא לא רצה להקים בית, והסיבה שהוא לא רצה להקים בית, כי הוא ראה ברוח הקודש שיצאו ממנו בנים לא טובים. אמר, אם ככה, לא רוצה להקים בית. הקדוש ברוך הוא הביא עליו חולי, וחולי קשה, שחזל בפרקי דרב אלעזר אומרים שמעולם לא היה אדם שהגיע לשערי מוות וחזר משם כמו חזקיה המלך. חזקיה המלך הגיע עד שערי מוות וחזר בחזרה. ולכן הדבר הזה עורר תהיות גדולות. הוא חזר והאריך לו את החיים ב-15 שנה. מספרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא שלח את הנביא ישעיהו בן אמוץ כדי להזהיר את חזקיה שהוא עומד להסתלק מן העולם. וכדאי שהוא יכין צבא, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. תכין צבא כי אתה עומד להסתלק מן העולם. נו, שואל אותו חזקיה המלך, למה? מה עשיתי? אמר לו, בגלל שלא התחתנת ואתה מצווה על מצוות פריה ורבייה ולא הקמת בית, ולכן קיבלת, אתה מקבל את העונש הזה. אמר לו חזקיה, מה אתה חושב שסתם כך לא התחתנתי? חזוי ברוח הקודש, דנפקי מיני בנים דלוי מעלי. ראיתי ברוח הקודש שיצא מני בן, שהבן הזה עתיד להחריב את בית המקדש, אז אני אביא אותו לעולם. לא רוצה להקים בית ולא רוצה שיבוא לי בן כזה שממנו יגרם חורבן בית המקדש. אמר לו הנביא ישעיהו באמוץ, בהדי כבשי רחמנה למה לך, אל תיכנס לחשבונות שמיים. מה שאתה מצווה לעשות, תעשה. מי דמפקדת, איבאי לך למיבד. מה שאתה מצווה, תעשה. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא, יוציא. זה לא העסק שלך. אתה, מה שאתה מצווה לעשות, מצווה להתחתן, תתחתן. אמר לו, ככה? אומר לו, כן. אמר לו, אם ככה, יש לך בת, תן לי את הבת שלך. אני אנסה לבת שלך, ואולי הזכות שלי ושלך, ילנו בנים טובים. אמר לו הנביא, אני לא רוצה לתת לך את הבת שלי, והסיבה שאני לא רוצה לתת את הבת, בגלל שמה? בגלל שאתה הולך למות, ואני לא רוצה בת אלמנה. אמר לו, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא, שכך מקובלני מבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. שנאמר, אין יקטלני, לא היחל. גם בשעת מוות נמשיך לקוות לקדוש ברוך הוא. זה עד כאן גמרא ברכות י' עמוד א', גמרא ברכות י' עמוד ב', אומרת הגמרא, מיד ויסף חזקיה פניו אל הקיר, הוא השתובב אל הקיר, והתפלל הקדוש ברוך הוא. והוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך, באמת ובלבב שלם, והטוב בעיניך עשיתי. שואלת הגמרא, מה הטוב בעיניך עשיתי? אומרת הגמרא, ששמחתי גאולה לתפילה. כך מביאה שם הגמרא. הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו, שואל את הגמרא, מה זה ויסף חזקיה פניו אל הקיר? מה אכפת לך אם הוא יסתובב לקיר? או שהוא יסתובב למקרר? מה אכפת לך איפה הוא יתפלל? העיקר שהוא יתפלל. אומרת הגמרא, לא הכוונה פיזית לקיר, מלמד שיתפלל מקירות ליבו. התפילה, מה שנקרא, נבעה מקירות ליבו. התפילה התקבלה, והקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלו, והאריך לו את החיים ב-15 שנה. רבינו בחיי בקד הקמח, מביא מכאן ראיה שגם דבר הנגזר, הקדוש ברוך הוא שולח נביא לעורר את חזקיה המלך, ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. על ידי תפילה שהתפלל חזקיה מקירות ליבו, שינה את הגזרה, קרא את רוע הגזרה. אז שתבינו מה כוח שיש לתפילה שבן אדם מתפלל מקירות ליבו. האריך לו את החיים ב-15 שנה, למרות שהוא כבר שלח לו נביא, להודיע לו, זהוס, אז זמנך תם, אתה עומד לסיים את חייך בעולם הזה. והאריך לו את החיים ב-15 שנה. לאחר שהוא קיבל מענה מהקדוש ברוך הוא, שהחיים שלו הוארכו ב-15 שנה, הוא ביקש מהנביא ישעיהו בן אמוץ, אולי עכשיו, אמרת, אתה לא רוצה בת אלמנה, אבל עכשיו קיבלת, אתה יודע התשובה, שהאריך לי את החיים ב-15 שנה. אולי אתה מוכן לתת את הבת שלך שתינשא לי? אמר, כן. מיד הקימו את ביתם ונולדו להם שתי ילדים. אחד מת כשהוא צעיר, ונשאר רק בן יחיד, מנשה. מנשה היה בן 14, מתי שאבא שלו נפטר. הם חיו 15 שנה מהחתונה, ובגיל 14 מנשה התחיל למלוך. הוא מלך 55 שנה. בנביא בספר מלכים מתועדים מעשיו של הנביא, מעשיו של מנשה,
ועד כמה הנביא מוכיח אותו על המעשים הרעים שהוא עשה, העמדת עבודה זרה, ועוד כהנה וכהנה דברים שהוא עשה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. הבית הראשון שחרב, שהגמרא אומרת במסכת יומא דף ט', שבית ראשון חרב, למה? בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. מי נמצא בעניין הזה? בנושא הזה נמצא מנשה. מנשה, כל ירושלים, מילה מנשה, דם מפה לפה. מנשה הרשיע, והסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, התריע שאם ככה עם ישראל ימשיך להתנהג בצורה הזאת, שימשיכו לעבוד עבודה זרה, התוצאה תהיה שבית המקדש יחרב. זאת תהיה התוצאה הסופית. יביא הדבר לחורבן בית המקדש. ככה אמר. טוב. מנשה, כדי להוכיח שהסבא שלו לא דובר אמת, כביכול בית המקדש לא עתיד להיחרב, מה הוא עשה? הוא רצה לערער את האמינות שהנביא ישעיהו בן אמוץ הוא באמת נביא אמת. הוא רצה להוכיח שהוא בעצם לא נביא אמת, אלא מה? נביא שקר. הוא בא והציב לפניו כמה שאלות, והשאלות שהוא בא והציב לפניו מנויות שם בגמרא, במסכת יבמות, דף ממתת עמוד ב'. אומרת הגמרא, שאל אותו מנשה את הסבא שלו, סבא, איך יכול להיות שאתה אומר, דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב? משמע, שפעמים הקדוש ברוך הוא קרוב, ופעמים הקדוש ברוך הוא לא קרוב. ומשה רבינו, אדון כל הנביאים, אומר, כי מי גוי גדול, אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו, בכל קוראינו אליו. משמע שמה? שהקדוש ברוך הוא תמיד קרוב. אז איך אתה אומר, דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב? משמע שלפעמים הוא קרוב, פעמים הוא לא קרוב. ככה שאל אותו, מנשה. הוא שאל אותו עוד שאלות, לא משנה כרגע השאלות, זה נושא בפני עצמו, פעם נקדיש על זה שיעור. מה שנוגע אלינו זה הנקודה הזו. הסבא שלו לא רצה לענות לו. למה הוא לא רצה לענות לו? אמר שאם הוא יענה לו, ואף על פי שהוא יענה לו, הוא יעבור על הדברים שלו, הוא יהיה מה שנקרא, הוא יעשה את זה במזיד. עדיף שהוא לא יענה לו, ויהיה בחינה של מוטב יהיו שוגגים, ולא יהיו מזידים, אז הוא לא יענה לו. אמר לו מנשה, סבא, אם אתה לא עונה לי, אני ארוג אותך. והוא לא רק איים, הוא גם ביצע. הוא ביצע. הסבא שלו רצה להימלט ממנו, וכשהסבא רצה להימלט, אומרים חז"ל, הוא אמר שם, באמצעות השם הזה הוא התעדה. נעלם. הוא נעלה ונבלע בתוך ארז. עץ ארז, עץ ארז חלול, הוא נכנס בתוכו. בפסיקתא כתוב חרובי, לא משנה. בכל אופן, היה עץ, הוא נבלע בתוכו. הבעיה הייתה, אומר הירושלמי, שהוא נבלע בתוכו, לא ראו אותו. הקדוש ברוך הוא הסתיר אותו. הבעיה, אומר הירושלמי, שהציציות שלו יצאו החוצה מחוץ לעץ. יצאו מחוץ לעץ. הוא היה בלוע בפנים, והולך עם ציציות בחוץ. אז הציציות בלטו החוצה. ברגע שהציציות בלטו החוצה, אז ידעו לזהות אותו. מנשה יוצא לחפש אותו, מחפש ימינה שמאלה. פתאום הוא רואה עץ עם ציציות. אם יש עץ עם ציציות, הוא יודע שעדיין עצים לא הולכים עם ציציות בחוץ. סימן שיש מישהו בפנים. מי יכול להיות בפנים? רק הסבא שלו, שברח ונמצא שם, הלך מנשה, הביא מסור, וחתך את העץ. וחתך את העץ עם הסבא שלו ביחד. והרג את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ. כך מסופר בגמרא, במסכת יבמות, דף ממתת עמוד ב'. אומרת שם הגמרא, לאחר סדרת השאלות ששאל מנשה את הסבא שלו, שואלת הגמרא, הוא הרג אותו, ותשובות הוא לא אמר לו. אבל מה התשובה לשאלה? משה רבינו אמר, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו, כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. והנביא אומר, לא, דרשו השם עם עצו, קרובי אותו קרוב. אז תחליט, זה כך או כך? אומרת הגמרא, לא קשיא, אין שאלה. כאן, בעשרת ימי תשובה, וכאן כל הזמנים. עשרת ימי תשובה זה זמן מיוחד, שגם יחיד בו יש לו כוח של ציבור. גם יחיד שמתפלל, יש לו כוח של ציבור. כך אמר, כך אומרת הגמרא, כך עונה הגמרא תשובה במענה לשאלה של מנשה. למדנו שהימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים הם ימים מיוחדים שדרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. מה זאת אומרת? הגמרא ענתה תשובה והתשובה יפה מאוד. אבל מה המיוחד בתשובה הזאת? מה מיוחד בימים האלה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתן? איפה זה בא לידי ביטוי של דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב? אומרים המפרשים תשובה נפלאה. אומרים לנו רבותינו, דע לך, שהנושא הזה של דרשו השם בהימצאו קרוב ביותו קרוב, הוא בא ללמד שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו
בימים האלה שבין כסל לעשור. ביום הכיפורים הוא שוכן איתנו במשך 25 שעות, הוא נמצא איתנו ושוכן איתנו לאורך כל יום הכיפורים, מתחילת כניסת החג ועד סוף החג. וכאשר מסתיים החג, אנחנו מלווים את השכינה הקדושה באמירת שבע פעמים השם הוא אלוקים. ובכל אמירה של השם הוא אלוקים, מלווים את השכינה ברקיע אחד. יש שבעה רקעים, כל אמירה של השם הוא אלוקים מלווים אותו ברקיע אחד, עד תקיעת שופר של תשרת, ששם חוזר הקדוש ברוך הוא להיות במרומים. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו. יוצא שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו במשך יום הכיפורים, 25 שעות. זה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, נותן לזה השלכות הלכתיות. מה ההשלכות ההלכתיות? כתוב בחז"ל הקדושים, ואנחנו נתייחס את זה תכף, הקדוש ברוך הוא לא מרשה לשום מלאך לרדת איתו למטה. הוא יורד מלמעלה ונמצא איתנו, הוא לא מרשה לשום מלאך להיות כאן איתו ביחד ביום הכיפורים. לא רוצה. אומר המשך חוכמה, בהפטרת פרשת וילך, שבת תשובה, אומר המשך חוכמה, אף על פי שהגמרא אומרת, במסכת יומא, שעל אבון של חילול השם אין כפרה רק עד יום המוות, כמו שאומרת הגמרא, ארבעה חילוקי כפרה, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוחלים לו, אומרת הגמרא. עבר אדם על לא תעשה, תשובת עולה, ויום הכיפורים מכפר. עבר על ארבע מיתות בדין, תשובת עולה, יום הכיפורים תולה, ואיסורים מכפרים. עבר אדם על חילול השם, אומרת הגמרא, אין לו כפרה, לא תשובה, ולא יום הכיפורים, ולא איסורים. עד מתי? עד יום המוות. רק יום המוות, הגמרא מביאה פסוק, עד תמותון. יום המוות הוא יום הכפרה על עוון חילול השם. מתי שסוגרים את האמבולנס, טרח, טרח, שתי דלתות, ואז הילדים אומרים, התקדל והתקדש, שמי רבה, זה זמן הכפרה על עוון חילול השם. אלה הדברים שאומרת הגמרא ביומה פיבה. רבנו יונה, בספרו שערי תשובה, כותב לנו שיש ומצא פתח תקווה, זה הלשון שלו, ומצאתי פתח תקווה לאדם שעבר על עוון חילול השם, להשיג כפרה על העוון הזה גם בחיי חיותו בעולם הזה. לא צריך לחכות ליום המוות. איך? אומר רבנו יונה, על ידי מה? על ידי קידוש השם, תשובת המשקל. אומר רבנו יונה, ומצאתי לו פתח תקווה, אם הוא יעשה קידוש השם, יכפר לו על חילול השם. אלה הדברים שכותב רבנו יונה. הריף רבי יושיהו פינטו כותב, שאדם שעושה תשובה מאהבה, תשובה מאהבה, מכפרת גם על העניין הזה. למה? כי זדונות הופכים לזכויות. וכל מה שהגמרא אומרת במסכת יומא דף פ"ו, ארבעה חילוקי כפרה, זה תשובה מיראה. בתשובה מאהבה לא צריך את זה. ברגע שאדם שב בתשובה, אז התשובה שלא מאהבה מכפרת גם על עוון חילול השם. כך כותב רבי יושיהו פינטו, והרבה הולכים בקו הזה. אני מדבר על הריף בעין יעקב. אומר רבנו יונה, אני אומר לך, תעשה קידוש השם, אתה מכפר על חילול השם. בא המשך חוכמה ואומר, רבותיי, מגיע יום הכיפורים. יום הכיפורים. אין מלאכים. אין מלאכים, הקדוש ברוך הוא לבד. מלאכים לא ייתנו לאפשר כפרה על עוון של חילול השם. זה מרד במלך. מרד במלך, מערכת המשפט לא תיתן למחול על מרידה במלך. אין מצב. אז מה עושים? יש רק דרך אחת שתאפשר לך לעשות תשובה. מי? שתבוא לפני המלך בכבודו ובעצמו. הבית משפט לא ייתן לך אפשרות כזאת. מי כן ייתן לך אפשרות? שתבוא לפני המלך בעצמו, תוכל להשיג אותו. איפה תפנה לפני המלך בעצמו? אומר המשך חוכמה, יום הכיפורים, תפילת נעילה זה מלשון שאתה נלעל עם הקדוש ברוך הוא. בתפילת נעילה אתה יכול להגיע להשגה שאתה יכול להשיג כפרה גם על עוון של חילול השם. כך כותב המשך חוכמה. אם ככה, אומרים רבותינו, דע לך, הקדוש ברוך הוא לא מרשה לשום מלאך לרדת כאן ולהיות איתו ביום הכיפורים. אנחנו תכף נראה למה, אבל קודם כל זה מה שכתוב, ואנחנו בעזרת השם על הדבר הזה רוצים להתמקד. היות ואין לקדוש ברוך הוא פמליה, כי בדרך כלל הקדוש ברוך הוא יורד עם פמליה של 22 אלף מלאכים, כמו שכתוב, פסוק בתהילים, רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן, המרכבה של הקדוש ברוך הוא מתניידת עמה, עם שתי רבבות ושתי אלפים של מלאכים, 22 אלף מלאכים,
רחם אלוקים ריבותיים אלפי שינן, כאן הקדוש ברוך הוא לא מרשה לאף מלאך לרדת איתו. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לראות לבד ביום כיפור, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. חזד הקדושים בגמרא, במדרש, סליחה, מדרש רבה, על הפסוק, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, אומרים חזל, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ולמה לא נאמר בו יום ראשון? אם נאמר ביום שני, יום שני, אז צריך להיות ביום הראשון, יום ראשון. למה נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד? לפי שהקדוש ברוך הוא היה לבד באותו יום, אף אחד לא היה איתו ביחד. ויות הוא היה לבד ואף אחד לא היה איתו ביחד, לכן נאמר, יום אחד, מתי נבראו המלאכים? המלאכים נבראו ביום שני, לכן נאמר, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. אלה הדברים שנאמרו בדברי רבותינו. על אותו פסוק, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, אומרים חז"ל, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, זהו יום הכיפורים. יום הכיפורים הוא יומו היחיד של הקדוש ברוך הוא. חז"ל דורשים את זה גם מפסוק בתהילים קל"ט, ימים יוצרו ולא אחד בהם. יש לקדוש ברוך הוא 365 ימים בשנה, אבל יש לו יום אחד. זה מה שכתוב, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. היום הזה הוא יומו של הקדוש ברוך הוא. יום אחד. אם כתוב יום אחד, כמו שבבריאת העולם לא היו מלאכי השרת, אותו דבר גם עכשיו, אין מלאכי השרת. הקדוש ברוך הוא לא מרשה למלאכים לבוא. אם אין מלאכי השרת, אז אנחנו הופכים להיות המלאכים שלו. אנחנו הולכים להיות המלאכים שלו, כאן למטה. מה ההשלכות של זה? ההשלכות של זה פשוטות. שמה? לא אוכלים, כי מלאכים לא אוכלים. לא שותים, כי מלאכים לא שותים. לא פרים ורבים, כי מלאכים לא פרים ורבים. עומדים כל היום, כי מלאכים יש להם רגל ישרה, כמו שכתוב, רגליהם רגל ישרה. למלאכים אין ברכיים, אז המלאכים גם לא יושבים. לכן כתוב בפרקי דרב אלעזר, שאנחנו עומדים ביום הכיפורים. יש אנשים שלפחות בשעת יום הכיפורים, בתפילות, עומדים כל הזמן. יש כאלה שגם כל הלילה עומדים ונאורים כל הלילה ואומרים תהילים. כל אחד בכוחות שיש לו. אבל אנחנו עומדים, כמו שמלאכי השרת עומדים, גם אנחנו עומדים. יפה מאוד. השלכה נוספת, אנחנו הולכים בגדי לבן. בגדי לבן, מלאכים, צבעם לבן. אז הצבע שלנו בבגדים לובשים לבן. ביום הכיפורים אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בקול. מי אומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? זה פסוק שמלאכי השרת אומרים אותו. מי שהוריד אותו אתה למטה זה משה רבינו, כך אומרת הגמרא. משה רבינו שהיה במרום שמע שמלאכי השרת אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אז הוא הוריד את זה למטה. ככה אתה לא יכול להגיד את זה, כי זה שירת מלאכים, אז אתה אומר אותו בשקט. אבל מגיע יום הכיפורים, שאתה בחינה של מלאך, היות ואתה בחינה של מלאך, אז לכן אתה אומר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בכל. השלכה נוספת, ברגע שהקדוש ברוך הוא נמצא כאן, איתנו, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו בפעם הראשונה שהוא נגלה עליו בסנה, מה אמר לו? שן נעליך מעל רגליך, תסיר את הנעליים, למה? כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש, אז המקום הזה הוא קדוש. באותו רגע שהקדוש ברוך הוא יורד למטה ונמצא איתנו, אז כל האדמה הופכת להיות מקום קדוש. לכן אומרים לנו רבותינו, תחלוץ את הנעליים, תלך בבקשה בלי נעליים, כי המקום שאתה עומד עליו, אדמת קודש. אלה הדברים שיש לנו, וסייעתא דשמיא. אומר השפת אמת בשתי מקומות בספר שלו, אומר השפת אמת, שלכן לא עולים לרגל, לא בראש השנה ולא ביום הכיפורים. אף על פי שזה חג, זה חג. מתי אתה עולה לרגל? בפסח, שבועות, סוכות. שואל השפת אמת, ולמה אתה לא עולה בראש השנה וביום הכיפורים? אומר פשוט מאוד. כתוב דרשו השם בימצאו קראו ביותו קרוב. מתי הקדוש ברוך הוא קרוב? בין ראש השנה ליום הכיפורים. שהקדוש ברוך הוא יורד למטה. אם הקדוש ברוך הוא יורד למטה, אז כל בית, בכל בית כנסת, יש השראת השכינה. אם כל בית כנסת יש השראת שכינה, אז בכל מקום הופך להיות בית מקדש. כשאתה עולה לבית מקדש, מה אתה עושה שם? ושם נעלה ונראה ונשתחווה לפניך. מה אתה עושה בעזרת השם? מה נעשה ביום הכיפורים? ארבע פעמים שהם שומעים את השם, מה היו עושים? קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו. למה? מה שאתה עושה בבית המקדש, אתה תעשה בכל בית כנסת. למה? כי הבחינה הזאת זו בחינה של, זו בחינה של בית מקדש. זו בחינה של השראת השכינה שנמצאת במקום. ולכן הקדוש ברוך הוא שהוא יורד, יש איזה השלכות הלכתיות שמנינו אותן כאן לפניכם. דבר נוסף, שכבר הבאנו בעבר, מופיע בספר הלקח והליבור.
אצל בני עדות אשכנז, זה מופיע גם אצל בני עדות ספרד, אבל בני עדות ספרד נוהגים קצת אחרת. תפילת כל נדרי נעשית בצורה שהייתה במלחמת עמלק. מלחמת עמלק בפרשת בשלח כתוב, שמה? שמשה רבינו ישב, ואהרון וחור תמכו משני צידיו, מזה אחד ומזה אחד. כך היה במלחמת עמלק. שיורדים לפני התיבה בשעת צרה, מופיע בפרקי דרבי אליעזר, יורד חזן ושני אנשים משני צידיו. זה הסדר בשעת צרה, זה סדר התפילה. כמו שמצאנו שרבי שלח לפני התיבה את רבי חייא ובניו. רבי חייא ירד ביחד עם הבנים שלו. זה סדר התפילה בשעת צרה. בכל נדרי, אצל בני עדות ספרד, שמים את הספרים על ההיכל, בתיבה, על הבימה, ועומדים חזן ושני סומכים. זה המנהג אצל בני עדות ספרד. אצל בני עדות אשכנז, החזן יורד לפני התיבה, ועומדים שני אנשים עם שני ספרי תורה משני הצדים שלו. זה ההנהגה שישנה בבתי הכנסת של בני עדות אשכנז. נגמר כל נדרי, ברגע שנגמר כל נדרי, אומרים ונסלח לכל הדעת בני ישראל, גומרים שהחיינו, אומרים את הפסוק אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה, כדי לציין את ההילולה של רבי עקיבא, שנפטר בליל יום הכיפורים, כמו שמופיע במדרש במשלי, הוא נפטר בליל יום הכיפורים, ואז שתי אנשים שמחזיקים את ספרי התורה, סובבים עם ספרי התורה בכל הבית מדרש. כל הבית מדרש. יכול להיות בית מדרש עם 500 מקומות ישיבה, 1,000 מקומות ישיבה, בתי מדרשות של אדמו"רים, לוקחים את זה וסובבים עם ספר התורה, סובבים, וכל אחד יוצא מהשורה שלו, נותן חיבוק לספר התורה, מנשק את ספר התורה, הוא מתפייס, נמחז וחלילה, הוא פגע במה שכתוב בספר התורה. כל אחד שרואה את המנהג הזה, שואל את עצמו שאלה, למה מביאים את ספר התורה אל האנשים? תחזיר את ספר התורה חזרה להיכל, וכל מי שרוצה ייגש, ייתן נשיקה. ילכו לפי סדר א' ב'. לפי סדר א' ב', יקשו, כל אחד ייתן נשיקה. למה מובילים את ספר התורה אל האנשים עצמם? מה זה, מה זה הדבר הזה? ככה שואל הספר הלקח והליבור. הוא אומר תשובה, תשובה נפלאה ביותר. הוא אומר, היות והקדוש ברוך הוא יורד אלינו, הקדוש ברוך הוא זה התורה, אורייתא וקודשא בריחו, זה התורה הקדושה. כדי להראות לך שהקדוש ברוך הוא בא עד אליך, לוקחים את ספר התורה ומביאים אותו אליך. בבקשה, הנה תראה, הקדוש ברוך הוא בא עד אליך להתפייס איתך. כדי לסמל את העניין שהקדוש ברוך הוא נטש את מקום משכנו במרומים ובא להיות איתך, לוקחים כביכול את, את התורה, עם התורה הקדושה הולכים ועוברים בין אחד לשני, הנה, הקדוש ברוך הוא רוצה להתפייס איתך, הנה, הוא מושיט לך יד, בוא נתפייס. זה הדברים שכותב הספר הלקח והליבור. בספר שמן ראש ראיתי שהוא מסביר את העניין הזה של ההליכה עם הספר תורה, למה מסובבים איתו. הוא אומר, כדי לעורר זכויות על עם ישראל. כולנו צריכים זכויות. מגיע יום כיפור. יום, כולנו יודעים, בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון. מגיע יום הכיפורים, שבו כולם נחתמים. והיות ואנחנו צריכים המון זכויות כדי להיחתם, כדי שתהיה לנו שנה טובה ומבורכת. אמרו לנו, תשמע, תוציא את ספר התורה מההיכל, ותעבור איתו בין כולם. למה? כדי להזכיר לקדוש ברוך הוא. שבשנת 2448 לבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא עמד עם התורה הקדושה והסתובב אצל 70 האומות. הסתובב אצל 70 האומות, שנאמר, השם מסיני בא וזרח מסעיר לעמו, הופיע מהר פרן ואתה מרבות קודש. הקדוש ברוך הוא הסתובב אצל כל האומות ושאל אותם, רוצים לקבל את התורה? רוצים לקבל את התורה? רוצים לקבל את התורה? כל אחד שאל מה? מה כתיב בה? זה אמר לו, לא תרצח, לא מתאים לו, זה לא תגנוב, לא מתאים לו, זה לא תנאף, לא מתאים לו. מי קיבל את התורה? עם ישראל. אז מה עושים? מסתובבים עם ספר התורה בכל הבית מדרש, אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה רואה? אף אחד מאומות העולם לא רצה את התורה. וכאן כולם ניגשים לספר התורה, נותנים נשיקה. כולנו רוצים את התורה הקדושה. ובכך אנחנו מעוררים זכויות לפני מלך מלכי המלכים ביום הכיפורים. אלה הדברים שאומר הספר שמן ראש, רעיון נפלא ביותר. אם ככה, נוכל לומר דבר נפלא, שראיתי בספר אורי ואישי, את כל נדרי, אנחנו פותחים במילים, על דעת המקום ועל דעת הקהל,
בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה. אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. רבותיי, שאלה פשוטה, למה פותחים במילים על דעת המקום? נכון שהשם מקום הוא שמו, אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא. הוא שם, הוא לא שם קדוש. אנחנו לא כותבים שם ומקדשים אותו שם שנקרא מקום. אבל זה אחד הכינויים שמכנים את הקדוש, אנחנו מכנים אותו. חז"ל במדרש רבה, בראשית רבה ס"ח, אומרים חז"ל, הוא מקומו של עולם ואין עולמו מקומו. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, אבל אין עולם מקומו. הוא לא נמצא, זה לא המקום שלו. אז איך קוראים לו? קוראים לו בשם המקום. איפה אנחנו משתמשים בזה? משתמשים בזה בליל הסדר, נכון? ברוך המקום, ברוך הוא. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל. כאשר מנחמים, לא עלינו, שלא ישתכחו לנחם אף אחד. מה אומרים? המקום ינחם אתכם. אתה אומר את המקום, נכון? עבירות שבן אדם, עבירות שבן אדם למקום. יום הכיפורים מחפר. עבירות שבן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר. אתה מוצא ביטויים. אדם שמאבד את ממונו, מברכים אותו. איך מברכים אותו? המקום ימלא חסכונך. המילה המקום מופיעה, משתמשים בה, אבל היא לא מילה נגישה שאתה משתמש בה. ראיתי הערה מאוד יפה. למה אומרים המקום? על דעת המקום ועל דעת הקהל. אתה מדבר על דין, נכון? הולכים לעשות בדין, מתיר לך עכשיו את הנדר. על דעת המקום ועל דעת הקהל, בישיבה של מעלה, בישיבה של מטה, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. למה אתה משתמש במילה מקום? בדין נקרא בשם אלוקים, זה השם שלו, נכון? הקדוש ברוך הוא בדין, גם הדיין נקרא אלוקים. אלוקים לא טהור, הוא נקרא בשם אלוקים. אם ככה, למה אתה אומר לו על דעת המקום? על דעת אלוקים, על דעת הוויה, על דעת הדנות, על דעת שינדה לדיוד, לא חסרים שמות. מה קרה פתאום אתה משתמש על דעת המקום, הוצאת את השם הזה מאיזשהו מקום? מה התשובה? התשובה היא שמודיעים לכולם. מה מודיעים להם? רבותיי, הקדוש ברוך הוא עבר מקום. עבר מקום. תמיד הוא יושב פה למעלה. עכשיו הוא נמצא איתנו. על דעת המקום. הקדוש ברוך הוא ששינה את מקומו וירד להיות איתנו ביום הכיפורים, על דעת המקום אנו מתירים להתפלל עם עבריינים. אלה הדברים שאומרים המפרשים, יש עוד כמה וכמה פירושים, אבל נעצור את זה. רבותיי, בואו נראה כאן דבר יפה מאוד. כמה זה מקום בגימטריה? 186. 186, כשאתה מכפיל שם הוויה, האות כפול האות, אתה מקבל את אותו מידה שנקראת מקום. למה? י' של הוויה כפול י', כמה זה? 100. ה' כפול ה', 25. ו' כפול ו', 36. ה' כפול ה', 25. 100, 25 ועוד 25 ביחד, 150, ועוד 36 ביחד, 186. הוויה בהכפלה יוצא לך מקום. אז זה פירוש דבר, המקום, השם ההוויה, הוא ינחם אותך. המקום ימלא חסרונך. זה המילה המקום. השימוש כאן, שעושים בכל נדרי, ואומרים המקום, על דעת המקום, זה להודיע. יש אורח בבית המדרש, על דעת המקום, הקדוש ברוך הוא פה, הוא נמצא איתנו, הוא שינה את מקומו, הוא עכשיו לא במרומים, הוא ירד להיות איתנו למטה. על דעת המקום ועל דעת הקהל, בישיבה של מעלה, בישיבה של מטה, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו בסייעתא דשמיא. אם ככה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך נושא אחד, נראה עד כמה נצליח להרחיב בסייעתא דשמיא. כדי להיכנס לעניין, צריכים לקרוא מאמר חז"ל. המאמר הזה נמצא בספר איוב. המאמר נמצא בויהי קורא בו פרשה כ', שם זה הנושא בפטירת בני אהרון. ידוע לכולם שכל הנושא של עבודת יום הכיפורים נמצאת שם, בפרשה סחרי מויס. אחרי שמות בני אהרון, בקורבתם לפני השם וימותו, וזה אנחנו קוראים, מתי? ביום הכיפורים. ביום הכיפורים אנחנו קוראים את הפרשה הזאת. עד כדי כך שהזוהר מבטיח שמי שיוריד דמעות בשעה שקוראים את הקריאה הזאת, מובטח לו שלא ימותו בניו על פניו בחייו. הבטחה של הזוהר למי שמוריד דמעות על סילוקם של נדב ואביו. שם מדברים חז"ל הקדושים על פסוק שמופיע בספר איוב. אני רוצה לקרוא את הפסוק איתכם ביחד. הפסוק נמצא בפרק ל"ט בספר איוב. אם על פיך
יגביה נשר, וכי ירים קינו. סלע ישכון ויתלונן, על שן סלע ומצודה. משם חפר אוכל, למרחוק עיניו יביטו, ואפרוחיו יעלעלו דם, באשר חללים שם הוא. זה הפסוקים. טוב, על מה מדובר פה? על מה מדברים פה? אני מקריא לכם רש"י. אומר רש"י, אם על פיך יגביע נשר, אומר רש"י, היא השכינה. הנשר זה כינוי לשכינה. השכינה נקראת בשם נשר, שנאמר, כנשר יאיר קינו. קראת בשבת האחרונה, כנשר יאיר קינו, עד גוזליו ירחף. מה עושה הנשר? בואו נחזור בחזרה לרש"י, פרשת שבוע שעבר. מה עושה הנשר? הנשר לא יורד בבת אחת על הקן. איך הוא עושה? עובר מאילן לאילן, משוחה לשוחה, מענף לענף. למה? אומר רש"י, אם הוא יורד בבת אחת, הורג את הגוזלים שלו. אז איך הוא עושה? לאט לאט. עוד אחד ועוד אחד לאט לאט, כדי שהגוזלים יוכלו לקבל אותו. אם הוא יורד בבת אחת, הוא הורג את הגוזלים. כך הקדוש ברוך הוא נמשל לנשר. הוא מגיע אלינו ביום כיפור. הוא מגיע אלינו ביום כיפור. זה השכינה שנמשלת כנשר, שנמצאת אצלנו ביום כיפור, אומר רש"י. נמצאת כאן ביום כיפור, הנשר יורד. הוא לא יורד בבת אחת. מה נוחת בבת אחת ביום כיפור, היינו כולנו לא עומדים בזה. לכן הקדוש ברוך הוא משקשק בכנפיו. מה הוא עושה? מאיר אותנו כבר בראש חודש אלול. ראש חודש אלול, מתחילים סליחות, מתחילים תקיעת שופר, לדוד השם מורי ואישי, אחרי זה ראש השנה, אחרי זה עשרת ימי תשובה, ושבת תשובה, עד שמגיע יום כיפור, בעוד כמה שעות, מגיע הקדוש ברוך הוא להיות איתנו. אז כנשר יאיר קינו, הקדוש ברוך הוא כמו נשר, מאיר אותנו, עובר מענם לענם, ממצב למצב, מאלול לראש השונה, מראש השונה לשבת תשובה, משבת תשובה לעשרת ימי תשובה, עד שהוא יורד למטה, כדי שנוכל לקבל אותו. יפה מאוד. כותב כאן רש"י, כנשר יאיר קינו, אומר רש"י, כמו שנאמר בפרשת האזינו, היה מסלק פמליה שלו, שלא יזיקו את הארון בבואו אל הקודש ביום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא נמצא כאן ביום הכיפורים כדי למנוע ממלאכי חבלה לפגוע בארון הכהן בשעה שהוא נכנס לקודש הקודשים. לכן הקדוש ברוך הוא יורד למטה כמו נשר, כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. הוא נמצא כדי להגן על אהרון הכהן בשעה שאהרון הכהן נכנס עם הכף והמחתה ביום הכיפורים לקודש הקודשים. אלה הדברים שנאמרו כאן ברש"י, מקורם כאמור במדרש. המדרש נמצא בפרשת אחרי מות. שם נמצא המדרש לגבי פטירת בני אהרון. טוב, אחרי הרש"י הזה, אני רק למדנו מכאן, שהקדוש ברוך הוא יורד למטה ומגן על עם ישראל מפני מה? כדי שיבוא אהרון למטה, שלא יזיקו אותו. מי יכול להזיק לו? מלאכי חבלה. מלאכים שרוצים למנוע הורדת השפע לעם ישראל, לא רוצים שהשפע ירד לעם ישראל, אז הם מנסים לפגוע. למה? אומר המדרש בפרשת החרמות, כל השפע שיורד על עם ישראל, יורד דרך עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. הוא מוריד את כל השפע ביום הכיפורים. הכל יורד דרך העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים. רבותיי, אם ככה אני רוצה להגיע למסקנה. והמסקנה כתובה בכמה וכמה מפרשים. הראשון שבהם אומר שהקדוש ברוך הוא לא מרשה למלאכים לרדת למטה. ולמה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה להיות לבד עם הגלדים שלו. הוא לא רוצה שאף מלאך יהיה איתו ביום הכיפורים. אף אחד לא. רק הקדוש ברוך הוא יהיה איתם. אף אחד אחר לא יהיה איתו. למה? בגלל סיבה פשוטה. בהתחלה אמרנו, כי כתוב מה? בערב ויבוקר יום אחד, מה זה? זה יום הכיפורים. היום האחד של הקדוש ברוך הוא היה ביום הראשון, הוא היה לבד. אותו דבר יום הכיפורים לבד. אבל יש לזה משמעות נוספת. מה המשמעות? אני אנסה להסביר את הדברים וננסה לפשט אותם עד כמה שידנו משגת. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין. מידת הדין. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ראה הקדוש ברוך הוא שהעולם לא עומד במידת הדין, מה הוא עשה? צירף אליו את מה? את מידת הרחמים. הוא צירף את מידת הרחמים, ועכשיו יש ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. יש לנו חיבור של מה? גם של ארץ וגם של שמיים, שתי דברים ביחד. רבותיי, מלאכים
מלאכים נבראים כתוצאה מהמעשים שלנו. אומרת המשנה במסכת אבות, עשה לו מצווה אחת, קנה לו סנגור אחד, עבר עבירה אחת, קנה לו קטגור אחד. חוץ ממערכת הקטגוריה, יש בשמיים מלאכים שהם מבקרים כל מיני הנהגות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר להם לעשות את זה. הם לא עושים דבר נגד רצונו. הם באים ואומרים, ריבונו של עולם, למה אתה עושה ככה? הם שואלים שאלות, איפה זה מתחיל? זה מתחיל ביום השישי שהקדוש ברוך הוא ברא עולם. מה כתוב? שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה, מה הוא עשה? להתייעץ עם מלאכי השרת. מה אתה צריך להתייעץ איתם? מה הם אמרו לו? בשביל מה אתה צריך לברוא בן אדם? בשביל מה? מה אנוש כתזכרנו, הוא בן אדם, כתפקדנו. מה צריך לברוא בן אדם? בשביל מה לברוא בן אדם? יוצא שהקדוש ברוך הוא נועץ במלאכים. איזה מלאכים אלה? יש מלאכים שבמערכת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ושאל אותם לברוא אדם או לא. אחרי שנברא אדם, המלאכים שואלים שאלות את הקדוש ברוך הוא, על כל מיני הנהגות שלו. אתה מקיים את מה שכתוב בתורה? שואלים מלאכי השרת הקדוש ברוך הוא, כן. אז איך יכול להיות שאתה ביום אחד לוקח אמא ביחד עם ילדים? הרי כתוב בתורה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. כך אומרים חז"ל במשלי. אומרים חז"ל, בסליחה, בילקו שימוני בתהילים קי"ט. אמרת, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. וכאן מה? יש גזרה על מה? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מה? טף ונשים יום אחד. מאמהות ביחד עם ילדים. איך זה מסתדר עם מה שכתבת בתורה? למה הקדוש ברוך הוא צריך לענות להם בכלל? למה הקדוש ברוך הוא צריך להשיב להם על כך? החלטתי, אני הבעל הבית. אבל אתה רואה שמלאכים שואלים שאלות. מלאכים שואלים שאלות, צריך לענות להם תשובות. כתוב בפסוק, ושפך את דמו, שבן אדם שוחט, מה הוא עושה? ושחט את דמו, ושפך את דמו, וכיסהו באפר. וכאן כתוב בפסוק, שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר. אתה רואה שדם של, אתה שוחט, מה? אייל, אתה שוחט בהמה, סליחה, חיה, אתה שוחט אותה. למה אתה ציווית לחסות את הדם? למה נשפך דמם של עם ישראל כמים ולא מתכסה? שאלה נוספת שהם שואלים אותו, אם אתה דואג למצרים ונותן להם מה? נותן להם קבורה. כך הם שואלים, המצרים האלה נתת קבורה, ואיך אתה לא נותן לעם ישראל אין קבורה? שנאמר, שפכו דמם כמים ואין קובר, ולעמך לא נתת קבורה. אז המלאכים שואלים שאלות. לכל אורך הדרך הם שואלים שאלות. כאשר המלאכים שואלים שאלות, צריכים לענות להם תשובות. וכאשר צריכים לענות להם תשובות, הם גם שואלים על הנהגה של הקדוש ברוך הוא, בכל מיני דברים שקשור אלינו. מה למשל? הקדוש ברוך הוא שמע את תפילותיה של הגר. הגר פונה לקדוש ברוך הוא, מה היא רוצה? מים! נגמרו המים מלחמת. זרקה את ישמעאל תחת אחד השיחים. היא ברחה משם, מה? כי הם תחבי קשת. כי אמרה, אל הרי, במות הילד. היא פונה לקדוש ברוך הוא, ולשם, תמציא לי מים. מה כתוב? ויקח השם את עיניה, ומה ראתה? באר מים. באו מלאכי השרת ואמרו, מה? אתה הולך להביא לו מים? מי שעתיד להעמיד את בניך בצמא, אתה הולך להביא לו מים? זאת אומרת שמלאכי השרת שואלים שאלות. גמרא במסכת שבת, דף נ"ה, אמר הקדוש ברוך הוא, והצוויתם תו, אומר הקדוש ברוך הוא, לשים תו של חיים על הצדיקים, כדי שלא ישלטו בהם מלאכי חבלה. אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה השתנו הצדיקים מהרשעים? מה השתנו אלו מאלו? אמר הקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת, מה השתנו? הללו צדיקים והללו רשעים. אמרה מידת הדין, היה בידם למחות ולא מחו. הם היו צריכים למחות והם לא מחו. אם היה בידם למחות ולא מחו, אז מגיע להם עונש. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל הם לא ידעו. אומרת, הם ידעו, אומר הקדוש ברוך הוא, שגם הם יחו בידם, הם לא יתקנו. או אמרו לו מלאכי השרת, ריבונו של עולם, לפניך זה גלוי. הם גם ידעו את זה? מאיפה הם יודעים? אתה יודע, הם לא יודעים. אז באים מלאכי השרת וטוענים טענות על הקדוש ברוך הוא. יש להם שאלות על הקדוש ברוך הוא. למה הבאתי את כל זה? כי מלאכי השרת יכולים לחסום גם דרך תשובה של אנשים. איפה מצאנו? אותו מנשה שאיתו פתחנו את השיעור, שמנשה הרג את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, אותו מנשה
כאשר מנשה ניסה לחזור בתשובה בתוך היורה הרותחת שהיה בבבל והתבשל ופנה בתחילה לכל העבודות זרות. פנה בתחילה, אף אחד לא ענה לו. אף אחד לא ענה לו. ואז הוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, אבא לימד אותי לפני, כשהייתי ילד, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה ושבת עד השם מלכך. ריבונו של עולם, אם אתה עונה אותי טוב ואם לא, אתה וכל האלוהים אותו דבר. מבקש שהקדוש ברוך הוא יחלץ אותו, הוא רוצה לחזור בתשובה. מה עשו מלאכי השרת? סגרו את כל הרקיעים בשמיים כדי שהתפילה שלו לא תקבל. זאת אומרת שמלאכי השרת אומרים, רשע כזה, רשע כזה, אל תקבל אותו בתשובה. הוא פונה לעבודה זרה, ואחרי שהוא פונה לעבודה זרה וזה לא עונה לו, הוא פונה אליך, זה נקרא תשובה, אל תקבל אותו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חתר לו חתירה מתחת כיסי הכבוד. החתירה שלו באה מתחת כיסי הכבוד. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא אומר, אתם אל תגידו לי מה לעשות. אם אני סוגר את מנשה, אני סוגר את הדלת בפני שווים. יגידו, הנה, אני כל כך דפוק, אף אחד לא יקבל אותי. לכן, כדי שלא ייווצר מצב כזה, אתה רואה שמה? שמלאכי השרת יכולים לחסום דרך של תשובה. מה? איתו אתה הולך להתפייס? עם הרשע הזה, עם העבריין הזה, אתה הולך להתפייס? אז יבואו טענות. כדי שלא תבואו הטענות, מה עושים? מהקדוש ברוך הוא מלאכי השרת, בבקשה לא ללוות אותי. בבקשה שאף אחד לא יבוא איתי. אני יורד למטה להתפייס עם הילדים שלי, גם אם זה מנשה, וגם אם זה כל אחד אחר, יהיה מי שיהיה. עד כדי כך, אומר הספר אורי ואישי, שלכן אנחנו פותחים ואומרים, על דעת המקום ועל דעת הקהל, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. רבותיי, איפה אתם מכירים את המילה עבריין? איפה אתם מכירים את המילה עבריין? אתם מכירים בטקסט משהו עבריין? אין. אשמנו, בגדנו, גזלנו, נכון? מה אתה אומר? חטאתי, אביתי, פשעתי. אתה אומר עבריינתי? לא. אין מילה כזאת עבריין. יש, המילה קיימת. היא נמצאת בחזר. אבל אין בסדר תפילה מילה עבריין. ופתאום אומרים לך, על דעת המקום ועל דעת הקהל, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. אתם יודעים מה זה עבריין? עבריין זה אחד שעובר כל הזמן על ציווי הבורא. זה עבריין. על דעת המקום ועל דעת הקהל, אנו מתירים להתפלל עם מי? עם עבריינים. עבריין. אומר הספר אורי ואישי, אתה יודע מה כתוב כאן? על דעת המקום, אומר הקדוש ברוך הוא, בבקשה ממך, איפה שאתה נמצא, שלא תגיד, הגעתי כבר לאיפה לטיוטה התחתונה. אני, אין לי סיכוי לחזור. הקדוש ברוך הוא כבר לא יקבל אותי. כבר ירד, הבטחתי לו כבר 100 פעמים. אומר הקדוש ברוך הוא, על דעת המקום, מהמקום שאתה נמצא, אל תגיד, אני לא יכול לחזור. אני מתיר להתפלל גם עם העבריינים, גם עם אחד שעובר על מצוותיי ועובר על דבריי, ועושה את זה כל שנה מחדש, אנו מתירים להתפלל איתו. כדי שהקדוש ברוך הוא לא נועל דלת בפני אף אחד. ראיה נפלאה לזה מופיע בממרה, ממרה שאמר אותה רבי עקיבא, יום ההילולה שלו, בליל יום הכיפורים. המשנה מסיימת את יום הכיפורים, מה היא? אמר רבי עקיבא, זה המשנה המסיימת את יום הכיפורים, אמר רבי עקיבא, לפני מי אתם מתארים? ומי מתאר אתכם? אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם, אביכם שבשמיים, שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים ותיארתם, ואומר, מקווה ישראל השם, מה מקווה מתאר את המפנים, אבל הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. רבותיי, רבי עקיבא מביא כאן שתי פסוקים, אחד, וזרקתי עליכם מים טהורים, והפסוק השני מה? הפסוק השני, הוא מה שנאמר, מקווה ישראל השם. אומרים המפרשים שם במשנה, במסכת יומא. רבי עקיבא מדבר על שתי סוגים של אנשים. יש אדם שיודע מה זה מקווה. הולך, טובל במקווה, מכין את עצמו, ניתר מהתומה שלו. יש אחד שלא יודע מה זה מקווה. מה עושים לו? ביום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא זורק עליו. כמו שאתה זורק עבר פרה, אתה זורק, וזרקתי עליכם מים טהורים ותיארתי אתכם. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא מאיר אותו, גם אם הוא לא מתערר. רוצים ראייה? בבקשה. אתם גרים ברוך השם בבני ברק, אבל מחוץ לבני ברק,
יש הרבה בית כנסיות שאנשים בכלל לא דורכים שם כל השנה כולה. וביום הכיפורים מלא עד אפס מקום. מה זה? ממה זה מגיע? כל השנה הוא לא נמצא. תראו איזה פלא, אפילו בגץ התיר להתפלל כל מיני זה, במרחב הציבורי בהפרדה. הם צריכים לחזור בתשובה. הם התירו להתפלל במרחב הציבורי בהפרדה. דבר שהוא פלא פלאות. מה זה? אנשים באים ביום הכיפורים להתפלל בבקני הסשת ולא נמצאים שם כל הזמן. ואתה שואל שאלה פשוטה, רבותיי, שבת חמורה מיום כיפור. שבת בשקילה. איפה היית בשבת תשובה? מה אתה בא ביום כיפור? מה התשובה? שהקדוש ברוך הוא, הנשר יורד למטה, אז מה קורה? אז הגוזלים מתעוררים. אז אחד שמתכונן קודם, אז הוא כבר הולך לטבול במקווה. אחד שלא מתעורר קודם, וזרקתי עליכם מים טהורים. הקדוש ברוך הוא זורק טיפות, ואנשים באים לבתי הכנסיות כתוצאה מהטיפות שהקדוש ברוך הוא זורק על אנשים, כי לא יידח מנו נידח. אומר הספר שמן ראש, יש כאן שני שלבים. מה שני שלבים? אחד, וזרקתי עליכם מים טהורים, ואחד זה מקווה. מה חידש רבי עקיבא? מה מקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר אתכם. מה הוא רוצה ממקווה? מה, אתה לא יודע שמקווה מתאר את המתים? את הטמאים? מה קרה? מה מחדש כאן רבי עקיבא? אומר הרב, הרגש נפלא. כשאתה מגיע למקווה, הוא שואל אותך כמה פעמים, כמה טומאות יש לך? הוא שואל אותך? לא. כמה טומאות? אתה יכול להיות לך טומאה כזאת, וטומאה כזאת, וטומאה כזאת, וטומאה כזאת, וטומאה כזאת. אתה בא, אתה טובל, אתה נהיה טהור. כשאתה בא למקווה, הוא שואל אותך קודם, תגיד, שנה שעברה היית פה במקווה, למה באת עוד פעם? למה לא נשמרת לא להתאמן? המקווה לא שואל אותך שאלות, נכון? באת, אתה טובל, נתאר מחדש. היית פה שנה שעברה, היית בני שעתיים, היית שבוע שעבר, כמה פעמים אתה נטמא? מה המקווה מטהר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל? הוא לא שואל אותך כמה פעמים נטמאת וכמה פעמים, הבטחת לי שנה שעברה, הבטחת לי בני שעתיים, הבטחת לי בני שלוש. מה המקווה לא שואל אותך שאלות, גם הקדוש ברוך הוא לא שואל אותך. אתה בא להתאר, אתה אומר לו, אבא, אני רוצה לחזור בתשובה, הוא לא שואל אותך שאלות. על המקום הוא מקבל אותך בתשובה. רבותיי, אלה הדברים. נוכל לגשת חזרה לרשי. אומר רשי, אומר רשי, מגיע יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא יורד כמו נשר. על מה? להגן על הכהן הגדול בשעה שהוא נכנס לתוך קודש הקודשים ביום הכיפורים. למה צריך להגן עליו? אומר רשי, משם חפר אוכל, מתפלל הכהן הגדול על צורכי כל השנה. כל השפעת השפע של השנה באה מתפילת הכהן הגדול ביום הכיפורים בקודש הקודשים. המלאכים לא מוצחים ביניהם הדבר הזה. למה? כמו שמלאך רוצה לתקוע את אברהם אבינו בדרך לעקידה, הוא יודע שמה? שהעקידה הזאת תיתן את מה? את כל השפע. כל השפע. עד היום. מה אתה אומר? לעקידת יצחק לזרוע יום ברחמים תזכור. עשה לו נהר, ניסה להניע אותו מלעשות את העקידה, הכל כדי שלא ילך לעקידה. אותו דבר. מגיעים המלאכים ומנסים למנוע מהכהן הגדול בכל דרך אפשרית שלא ייכנס עם קו והמחתה לתוך קודש הקודשים. למה? בגלל שכל השפע, כל השפע של קודש הקודשים, של עם ישראל, יורד דרך התפילה של הכהן הגדול. רבותיי, בואו נראה מה בעזרת השם נאמר בתפילת המוספים של יום הכיפורים, לאחר שהכהן הגדול יוצא מבית קודשי הקודשים, מה הוא מבקש ממנו? בואו תקראו, רבותיי, ביחד, תבינו מה זה הכהן הגדול, מה העבודה שלו. וכמו ששמעת תפילת כהן גדול, ככה תשמע גם את תפילתנו. בואו תראו את התפילה שאנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא. ירצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתהא השנה הזאת הבאה עלינו ועל כל עמך בית ישראל, שנת אוצרך הטוב תפתח לנו, שנת אוסם, שנת ברכה, שנת גזרות טובות מלפניך. רבותיי, כמה גזרות טובות אנחנו מחכים, כמה ישועות אנחנו מחכים. שנת דגן, שנת תירוש, שנת יצר, שנת הרווחה והצלחה וקיימים, שנת ביעוד בית מקדשך, שנת זול, שנת חיים טובים מלפניך. רבותיי, כמה אנשים לא איתנו מתחיל מראש השנה שנה שעברה. כמה אנשים לא איתנו משמחת תורה שנה שעברה. כמה חיילים, כמה נהרגו,
כמה אנשים, כמה יתומים יש, כמה אלמנות יש. רק היום כמה אלמנות היו. כמה יתומים רק מהיום, אברך נרצח בחדרה אתמול. חיילים נבלו. רבותיי, כל זה בא לחשבון. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. שנת חיים טובים מנפניך. מה מבקשים? שנה תלולה וגשומה עם שכונה. שנת ימתיקו מגדים את תנובתם. שנת כפרה על כל עוונותינו. שנת לחמנו ממנו תברך. שנת משא ומתן. שנת נבוא לבית מקדשנו. בקשה שמבקש הכהן הגדול. שנת שובה, שנת עונג, שנת פריביתנו ופריאדמתנו תברך, שנת תצאנו בוענו תברך, שנת קהלנו תושיע, שנת רחמך יחמרו עלינו, שנת שלום ושלווה. רבותיי, מבית ומחוץ, שנת שלום ושלווה. מלחמה בדרום, מלחמה בצפון. מי יודע, עוד הולך להיות חגיגה עם האיראנים. מי יודע מה הולך להיות. שנת שתוליכנו קוממית לארצנו. שנה שלא תפיל אישה את פרי בטנה, שנה שתעלינו שמחים לארצנו, שנה שלא יתחו עמך בית ישראל זה לזה ולא לעם אחר. בתיתך ברכה במעשה ידיהם. ואנשי השרון היה אומר, ירצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שלא יעשו בתיהם קבריהם. רבותיי, כמה אנשים בשנה הזאת הבתים שלהם הפכו להיות הקבר שלהם. הבתים נרסו איתם ביחד, חלק מתו, חלק נפצעו. כמה אנשים שילמו בחייהם בשנה האחרונה הזאת. מגיע יום הכיפורים, אומר רשי, כל השפעת יום הכיפורים יורד דרך הכניסה של הכהן הגדול לקודש הקודשים. כל השפעה. אז מה עושים המלאכים? מה הם עושים? מנסים לחסום את אהרון הכהן שלא ייכנס. אומר הפסוק באיוב, אבל מה קרה בסוף? משם חפר אוכל, ובסוף מה קרה? ואפרוחיו יעללו דם, ובאשר חללים שמו. בסוף אהרון שילם מחיר כבד, האפרוחים שלו מתו. מי זה האפרוחים שלו שמתו? אומר רשי, מי זה? נדב ואביהו. ואחר כל הכבוד הזה שהיה לאהרון הכהן בכניסתו לקודש הקודשים, ראה במיטת שני אפרוחיו, נדב ואביהו, שמתו להתקדש מי בהם שנפלה אימתי על השער. ובאשר חללים, כשאתה רואה דם חללים, שם הוא, שתדע שהקדוש ברוך הוא נמצא שם, כאשר ישנם אסונות כאלה. רבותיי, מבינים את המשמעות של יום הכיפורים. זה היום הכיפורים. כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם. רבותיי, מופיע בתנא דבליהו, שאין יום שמח לפני הקדוש ברוך הוא כמו יום הכיפורים. היום הכי שמח לקדוש ברוך הוא. מה שמח? דורשים חז"ל, בתנא דבליהו ממש בהתחלה, על הפסוק, ימים יוצרו, ולא אחד בהם. על מה מדובר? מביאים חז"ל שלוש דעות. אחד אמר על שבת, אחד אמר על יום כיפור, אחד אומר על מלחמת גוג ומגוג. ימים יוצרו ולא אחד בהם. אומר תנא דבליהו, ימים יוצרו ולא אחד בהם, זה יום השבת לישראל. כיצד? אדם עושה מלאכה כל שישה ונח בשביעי. נתרצה עם בניו עם בני ביתו, שוב אדם עושה מלאכה בפני אויביו. כל שישה ימים, למי אויביו? עובד בשביל מס הכנסה, בשביל ביטוח לאומי, אלה נקראים אויביו, כך אומרים המפרשים. ואז מה? כל שישה ימים, ונח בשביעי, שוכח את כל הצער, שוכח מכל מה שלוקחים לו, שוכח מזה. כך היא מידתו של אדם. יום טובה, משכח יום רע. יום רע, משכח יום טובה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, לא כתבתי לכם בתורתי, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, אף על פי שאתם עושים מלאכה כל שישה ימים, שבת יעשה כולו תורה. זה ימים יוצרו ולא אחד בהם. דבר שני אומרים חז"ל, ימים יוצרו ולא אחד בהם, מה זה? יום הכיפורים. לפי שהייתה שמחה גדולה לפני הקדוש ברוך הוא, שנתנו באהבה רבה לישראל, משלו משל למה הדבר דומה? למלך בשר ודם, שהיו עבדיו ובני ביתו, מוציאים את הזבלים ומשליחים אותם כנגד בית המלך. וכשהמלך רואה את הזבלים, הוא שמח שמחה גדולה. לכך נדמה יום הכיפורים, שנתנו הקדוש ברוך הוא באהבה רבה ובשמחה. ולא זו בלבד, אלא בשעה שהוא מוחל לעוונותיהם של ישראל, אין מתעצב בליבו, אלא שמח שמחה גדולה. לכך נאמר, כה אמר השם אלוקים, להרים ולגבעות, להפיקים ולגאיות, בואו ושמחו עמי שמחה גדולה, שאני מוחל לעוונותיהם של ישראל.
אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא. רבותיי, על פי זה נבין, שואל החתם סופר, תגיד, מה פתאום שרים בבידויים? מה פתאום שרים בבידויים? היי, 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 אשמנו, בגדנו. מה אתה שר? מה אתה שר? כנס מתחת לאדמה. מה אתה שר? אומר לך, אתה מסופר, אתה מקיים מצווה מדאורייתא, והתוודו את אבונם. אתה מקיים מצווה מדאורייתא? זה כמו שאתה לוקח מצה, כמו שאתה לוקח את רוב, אותו דבר. אתה שמח? תשמח גם עכשיו. לכן, מה עושים לעדות המזרח? מה אומרים? מה? חתנו לפניך. בוא תשאיר את זה פה בבית משפט המחוזי. תשאר את זה פה, הוא שולח אותך להסתכלות. ישר לאברבנל, אתה בסדר אתה? מה אתה שר? מה התשובה? הקדוש ברוך הוא שמח ששופכים את הזבל לפני הארמון, הקדוש ברוך הוא שמח. אומר רבי בוני מפשיסחה, משל לבן של מלך, אומר רבי בוני מפשיסחה, בן של מלך, שהיה לו מחלת מעין, מלא תולעים, הלך לרופא, אמר לרופא, קח כדור, ברגע שאתה רואה שהתולעים יוצאים החוצה, תדע שהילד מבריא. כך הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו זורקים, זורקים את כל האבונות החוצה, אומר ברוך השם ומבריאים. איזה קרבת אלוקים זאת, שאתה בא ביום הכיפורים, אנו מלאי אבון ואתה מלא רחמים. כמה אנחנו מלאי אבון? 1.80 מטר, 100 קילו, מה זה מלאי אבון? זה מה שאנחנו יש לנו. ואתה מלא רחמים, מה זה מלא אתה? אתה זה כל העולם כולו, כולו מלא רחמים. זה יום הכיפורים מלא רחמים. אומר הקדוש ברוך הוא, בואו, תתפייסו איתי. הקדוש ברוך הוא פורס ידיים, אומר, בואו בבקשה. שום מלאך שלא יהיה כאן בשטח. לא רוצה אף אחד בסביבה. למה? כי אם יהיו כאן מלאכים, מה הם יכולים לעשות? לקטרג. מה, אתה מתפייס איתו? אתה מתפייס איתו? הוא הבטיח לך כבר 10 פעמים. זה הבטיח לך כבר 20 שנה. הוא כבר 30 שנה, אומר. הוא כבר 40 שנה, אומר. שום דבר, הוא לא עומד בשום מילה. אל תאמין לו. תיקח אותו מפה. הוא לא עציר לו. מה הקדוש ברוך הוא? אף אחד שלא יהיה פה. אף אחד. הבן שלי גם כמו מקווה, ולא שואל אותך שאלות. כמה פעמים טבלת, כמה פעמים לא טבלת. לא רוצה פה אף אחד. רק אני והבנים שלי. רק אני והבנים שלי יהיו כאן. זה העבודה שלנו ביום הכיפורים. ובפרט, רבותיי היקרים, בשנה זו, השנה הזאת הבאה לנו טובה, בעזרת השם, יום הכיפורים מחובר עמה ביחד עם שבת. זה הדבר הכי נפלא שיכול להיות בעולם. יום כיפור ביחד עם שבת. מה כל כך נפלא? השבת עצמה יש לה כוח לחפר על עבודה זרה. אומרת הגמרא, מסכת שבת, מה אומרת הגמרא? אם אדם אומרת הגמרא, שמר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה, כדור אנוש מוכלים לו. אתה יודע מה זה? שבת לבד, אומר הספר סידורו של שבס. שבס, ראשי תיבות, שבת, בוא תשוב. אתה חוזר בשובה, שבת, בוא תשוב. אדם הראשון שמע כוחה של תשובה, מה הוא אמר? מזמור שיר ליום השבת. מיד שהוא שמע כוחה של תשובה, מה הוא אמר? מזמור שיר ליום השבת. זה המזמור של תשובה. מגיע השבת, ביחד עם זה. אומרת הגמרא, עבר אדם עבודה זרה. אפילו כדור אנוש, מוכלים לו. שנאמר, כל שומר שבת מחללו, אל תקרי מחללו, אלא מחול לו. כך אומרת הגמרא. רבותיי, בואו נראה דבר יפה, שאומר אבני יששכר, במאמרי חודש תשרי, מאמר רב, עוד י' זין. אומרת הגמרא במסכת שבת, אלמלא משמרים ישראל 2 שבתות, מה קוראים, מה כתוב שם? מיד נגלים. כך מביאה הגמרא, אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יוחאי, אלמלא משמרים ישראל 2 שבתות, מיד הם נגלים. אני עד ראש השנה תשפ"ה, חשבתי שהכוונה לשתי שבתות, אם ישמרו בראשית לנוח, נוח ולך לך, לך לך ובעירו. אומר הרב בני יששכר, ומצאתי בספרים הקדושים, הכוונה לספר שנקרא בשם נועם מגדים, שאמר שאין הכוונה לשמירת 2 שבתות. הכוונה לשמירה של שבת אחת שיש בה 2 שבתות. איזה שבת יש לה 2 שבתות? כאשר יום כיפור חל בשבת, יש בו 2 שבתות. למה? יום כיפור נקרא בשם שבת שבתון, והשבת נקראת שבת. אלמלא ישמרים ישראל 2 שבתות, מיד הם נגלים. מתי באה גאולה? גאולה באה כשיום כיפור חל בשבת. אלה הדברים שיש לנו. אם ככה, רבותיי, חשבתי לומר דבר נפלא ביותר. ישנה גמרא במסכת יומא, בדף י"ט עמוד ב', אומרת הגמרא שאליהו הנביא פגש את אחד מרבותינו, ששאל אותו שאלה,
אמר לאליהו הנביא לרבי יהודה, אחוה דרפסן החסידה, אמריתו, עמי לא עתי משיח, והעידנה יום עד הכיפוריו. שאל אותו שאלה, אתם שואלים שאלה, למה לא בא המשיח? הרי עכשיו יום כיפור, היה יום כיפור, מה הוא רוצה ממנו? מה הוא רוצה? היה יום כיפור, ומה קרה ביום כיפור? נמחלו אבונותיהם של ישראל. אז מה הדור כולו עכשיו? דקאי. נו, אז למה לא בא משיח? מה, אתה יודע למה לא בא משיח? כי במקום שקראו לו נהרדע, היה כך וכך עבירות באותו יום, לכן לא בא משיח. טוב, כמובן שהדברים כתובים ואין לנו לחלוק. דבר אחד אתה לומד מכאן, שהזמן הכי מסוגל לביאת משיח, מתי זה? מתי זה? רוצה יום כיפור, ככה הוא שואל אותו. למה לא בא משיח ביום כיפור? למה? עשו תשובה, עשו תשובה, צריך לבוא משיח. אז הוא אמר לו, לא, עשו עבירות. אני חושב, אני אומר אולי, כאשר מדובר ביום הכיפורים שחל להיות בשבת, מה הוא שואל אותו? הוא שואל אותו, כל שנה הוא שואל אותו את השאלה הזאת. יכול להיות שעצם השאלה נשאלה, על פי מה שאומר אבני סוסחור, רק ביום הכיפורים שחל להיות בשבת, שכתוב שמה, אם ישראל משמרים שתי שבתות, מיד נגלים, אז למה לא נגלו? זו השאלה שהוא שאל אותו. אם ככה רבותיי, למדנו מכאן דבר נפלא. ישנו מדרש, ובזה אני בעזרת השם רוצה לסיים. ישנו מדרש. המדרש נמצא על פסוק בשיר השירים. אומר לנו שלמה המלך בשיר השירים, זאת קומתך דמתה לתמר. עומדים שם החזל על הפסוק, אלה בתמר או חזר בסנצינב, מספרים חזל, אני מקריא קטע מתוך מה שכתוב במדרש רבה שיר השירים. אותו היום שנכנסו בו חנניה, מישאל ועזריה לכבשן האש ויצאו, נעשו בו שישה ניסים. צף הכבשן ונפרץ הכבשן ונשרפו בו ארבע מלכויות ונעשה נבוכדנצר שרוף למחצה והפילה הרוח את הצלם והיה יחזקאל מחיה את המתים בבקעת דורה. שמעתם? שש ניסים נעשה באותו יום. אותו פסל שהקים נבוכדנצר, שהנביא התנבא עליו. מה התנבא עליו? קרא באל קורס נבו, הוא התנבא עליו שזה יתמוטט. מתי זה קרה? באותו יום שזרקו את חנניה, מישאל ועזריה לתוך כבשן האש. אנשים שבאו לזרוק אותם לכבשן האש, הם עצמם נשרפו. למה? מהאש שיצא מתוך הכבשן, שרפה גם אותם. גם נבוכדנצר עצמו, גם הוא, נשרף בחלקו. הפסל הגדול נפל, לא נשאר ממנו שום דבר. כמו שאמר הנביא, קרא באל קורס נבו. ומה קרה עוד? אומרים חז"ל, חוץ מזה, יריה וחזקאל החיה את המתים בבקעת דורה. אותו היום! איזה יום? איזה יום זה היה? ג' בחשוון, ד' בכסלו, מתי זה היה? עומר רבי לזר. תפתחו רבותיי, מדרש על המקום. עומר רבי לזר. אתה יודע מתי זה היה? עומר רבי לזר. אתה יודע מתי זה היה? ואותו היום, שבת ויום הכיפורים היום. שבת ויום הכיפורים היום. עומדים כל המפרשים שם ושואלים מה קרה? מה קרה? שבת ויום הכיפורים. מארזו, רדל, תפארת ציון, כולם. מה הסוד? הקדוש ברוך הוא לא רוצה לעשות ניסים. הקדוש ברוך הוא רוצה הנהגה של טבע. הוא לא רוצה הנהגה למעלה מגדר הטבע. הוא רוצה הנהגה של טבע. לכן מה? הקדוש ברוך הוא גם כשעושה ניסים, עושה אותם באסתר. איפה? מגילת אסתר. אסתר מן התורה מניין, איפה לומדים אסתר? שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר פניי. הנס הגדול של פורים היה באסתר פונים. איפה? בתוך דברים טבעיים. ושתי, לא רצתה לבוא, תלו אותה, הביאה אסתר. הדבר נעשה הכי טבעי שבעולם. גם זה נעשה. הקדוש ברוך הוא גם אם עושה ניסים, עושה את זה באסתר. אז מה כאן? כאלה ניסים בגלוי. בא רוח, הפילה את הפסל. נבוכדנצר נשרף, קיבל קביעה. אלה שזרקו אותם, נשרפו. הם לא נשרפו. מה כל הניסים? אחיית מתים בבקעת דורה. רבותיי, אומרים כולם, מה גורם לנו שהתפילות שלנו לא מתקבלות? אתה בקש מהקדוש ברוך הוא נס, אתה בקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותך. למה זה לא מתקבל? אתה יודע למה זה לא מתקבל? כי אבונותיכם היו מבדילים בין השם וביניכם. אבונות יוצרות חיץ. אתה צועק ולא נענה. למה? מלאכים סוגרים לך את השערים, עבירות סוגרות את השערים, אתה צועק ולא נענה.
אתה צועק הקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא לא עונה לך בכלל. אבל יום אחד בשנה, אומר התפארת ציון, אומר הרד"ל, אומר האמר זו, יום אחד בשנה, מה קורה? מה קורה? כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם. קדוש ברוך הוא מתאר אתכם מכל העוונות שלכם. אם הקדוש ברוך הוא מתאר אתכם, אז אין עוונות. אז אין שום חיץ. אם אין שום חיץ, אז כל בקשה שאתה מבקש מתקבלת. אז ביום כזה, חננה, מישאל ועזריה שאלו, ניכנס לכבשן האש, תציל אותנו? הוא אומר לו, לא, מה פתאום? מה פתאום? בסוף מה? יצאו מתוך כבשן האש. הפסל הגדול של נבוכדנצר אמר לכולם משתחוות. בסוף קרס ביום הכיפורים. רבותיי, כל הפסלים, כל המלחמות, כל הרשויות, כל העיתולות, כל מה שאתה רוצה, כל המדינות שנגדנו, ברגע אחד הקדוש ברוך הוא יכול להפיל אותם. קרא בל, כמו שכתוב בנביא, קורס נבו. פירוש דבר, ברגע אחד אתה יכול להשמיד את כולם. שום דבר לא נשאר. הקדוש ברוך הוא ברגע אחד ביום הכיפורים במחילת עוונות, יכול לחולל תחיית המתים. ברגע אחד יכול להוציא את כל אחד מהכבשן הפרטי שלו. מה המעלה? שבת ויום הכיפורים היה. יום כיפור לבד כנראה שלא עובד. צריכים שבת ביחד עם יום כיפור. זו המעלה הגדולה. רבותיי, אם אלה הדברים, בשעה שאנחנו נכנסים אל השעות האחרונות לקראת יום הכיפורים, היום הגדול, שאנחנו הופכים להיות בחינת מלאכים, אנחנו הולכים להיות מלאכים של הקדוש ברוך הוא, לובשים לבן, לא אוכלים ולא שותים, ולא פרים ורבים, והולכים חלוצי נעל, כי הקדוש ברוך הוא נמצא על דעת המקום ועל דעת הקהל. כמו שאומר המשך חוכמה, אין מי שמפריע לתפילה להתקבל. רבותיי, שנעמוד בתפילה ונבקש כל אחד ואחד ביום הכיפורים את התפילה שאמר הכהן הגדול בצאתו מבית קודשי הקודשים בלי פגע. אנא מכם, אל תחשבו רק עליכם. אל תחשבו רק על עמכם, כל אחד על הגינה הפרטית שלו. עם ישראל בכל מקום בעולם נמצאים בצרות צרורות. הקדוש ברוך הוא לא הפסיק להמחיש לנו את זה, גם בעשרת ימי תשובה, גם בערב ראש השנה, גם בראש השנה. אנחנו צרה רודפת צרה, מצוקה רודפת מצוקה, נמצאים במצב של עם ישראל נמצא בצרה וצוקה, ונמצאים בנגע ומחלה. כולנו צריכים להקדיש זמן מעבר לעבודת התשובה ולבקשת המחילה, לבקש כמו שהכהן הגדול שביקש בקשות ומחל אל עם ישראל, אנא השם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, מוצא זמן להיכנס לקודש הקודשים ולבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות עבור עם ישראל, שלא ישתחו זה לזה ולא לעם אחר, שלא יהיה יותר שכול, שלא יהיה יותר יתמות, שלא יהיה מחלות יותר, ושעם ישראל לא יצטרך אף אחד, עם ישראל אף אחד לא יטיל עלינו אמברגו, נהיה כולנו יכולים להסתדר לבד. זאת העבודה שלנו, ונזכה השנה סוף סוף לעלות ולראות את בניין בית הבחירה. כולנו שמענו אזעקות על ימין ועל שמאל, כולנו תקווה שמוצאי שבת ומוצאי יום הכיפורים תשמע אזעקה אחת, והיא תהיה כל שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.